שלום לכולם, אנחנו פה בסרטון חדש, סרטון למען האמת די קצר, סרטון שהייתי צריך להכין לפני אפילו כמה שבועות, וזה בעצם על זה שאני באמת מצטער, הייתי צריך להודיע לכם את זה באמת לפני הרבה זמן, ומה שהייתי צריך להודיע זה בעצם שיש לי סיבה שאני לא מעלה סרטונים, כי בעצם אני לא יכול. האולטרה הפספורט, הוא עשה לי כבר מלא, המיי פספורט שלי, הוא כבר עשה לי מלא פעמים בעיות, מי שלא יודע מה זה, זה מין כמו הארד דרייב חיצוני קטן כזה שאתה מחבר עם USB למחשב. אז הוא כל הזמן עושה לי בעיות, הוא עשה לי כבר בעבר ועכשיו הוא עושה לי עוד פעם. אז באמת שזה יוצר לי קצת בעיות ובגלל זה לא העליתי סרטונים בזמן האחרון, בגלל זה גם לסרטון הזה אין אינטרו, אוטרו, בכלל שירים, כי כל הקבצים שיש לי שקשורים לערוץ הם על זה, כל הסרטונים שכבר עשיתי, הפאמניילים, כל הדברים נמצאים על המיי פספורט הזה. עכשיו הוא עשה לי בעיות פעם, אבל פתאום הוא עבד ועכשיו זה פשוט לא עובד. אז באמת שאני לא יודע מה אני צריך לעשות כדי לתקן אותו, אני שוקל לקנות הארד דרייב כאילו פנימי למחשב של טראבייט ופשוט להשתמש בו, כאילו פשוט להכניס למחשב וזה יהיה כאילו הארד דרייב של טראבייט שהוא רק לכל הקטע של יוטיוב. אבל כל הקטע בעייתי זה שאני צריך שכל הדברים שכבר יש לי הם יימחקו, כל הדברים שיש על המיי פספורט, אז זה באמת יוצר לי קצת בעיות. אז כן, רק רציתי להודיע לכם ושתדעו, אני מניח ש... כאילו, אני מקווה באמת שאני אצליח לפתור את זה בזמן הקרוב, וגם אני מניח שאם אני אפתור את זה בזמן הקרוב, אני, נו, אני בעצם עדיין אקנה איזה הארד דרייב, כאילו, למחשב של טראבייט, שיכול להחליף את זה, כי זה באמת, כמו שאמרתי, כבר עושה לי מלא בעיות, ואני צריך למצוא לזה תחליף, לא למיי פספורט. זה עבד בשנה הראשונה כמו שצריך, אבל זה פתאום מתחיל קרטע ולא לעבוד כמו שצריך. וזה לא עניין של חיבורים, זה בכל מחשב בערך עושה לי את הבעיה הזו. אז אני מקווה שאני אצליח למצוא פתרון בזמן הקרוב, אבל אני מניח שזה לא עבוד, כי כבר שבועיים שאני עובד על זה ומנסה לעשות משהו ואני לא מצליח למצוא כלום. אז כן, זה סרטון של היום, מקווה שנהנתם, אין לכם יותר מדי מה ליהנות, אבל אני מקווה שאני אצליח למצוא לזה, למצוא איזה פתרון בזמן הקרוב. ומצטער גם של הגיימפליי אין סאונד, פשוט שמעתי כל מיני שירים ברגע. אז כן, זה סרטון שאני מקווה שנהנתם ויאללה ביי.